ובסימן חג הפסח לומר שאנחנו צריכים להכות באויב 10 מכות, למחות את זכר עמלק, כמו שכתוב. אין חצי עבודה. רפיח, דיר אל בלח, מוצרה, השמדה מוחלטת, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. את אשר עשה לך עמלק נצטווינו. אנו זוכרים ואנו נלחמים. שתהיה יקרה שרה, מוכנה יהיה פיצוץ גדול. למחות את זכר עמלק!